אז כיוון שהוקצב לי זמן מאוד קצר, החלטתי גם את מעט המילים שיופיעו כאן על המצגת לקצר. יש כאלה שרואים LA וחושבים לוס אנג'לס, או הרדמה מקומית, או לנתן, מסתבר. כשאני רואה LA אני חושב Learning Analytics, שזה המונח שניתן לשימוש בנתונים ממערכות למידה מקוונות, לניתוח ולשיפור של תהליכי למידה והוראה. אני מגיע מבית ספר לחינוך, אבל הרקע שלי הוא באזור אחר, במתמטיקה ומדעי המחשב, ובאיזשהו שלב לקראת הדוקטורט, עשיתי, כמו שאמר פעם איש חכם, סיבוב של 360 מעלות. הבנתי את זה רק בדיעבד, כי כשהסתכלתי אחורה, הבנתי שהתשוקה האמיתית שלי הייתה תמיד ללמוד וללמד, ואם מישהו היה אומר לי בזמנו, שיום יבוא ואני אהיה חוקר חינוך פה באוניברסיטה, אז הייתי כנראה מאוד מודה לו, כי היה חוסך לי את האינפי 1, אינפי 2 ואינפי 3 בטכניון. בתחומים רבים היום כבר נעשה שימוש בנתונים כדי לקבל החלטות ולייעל תהליכים. למשל בתחום הרפואה, נתונים מסייעים לנו לזהות מחלות ולטפל בהם באופן נקודתי. בתחום הפיננסים, נתונים מסייעים לבתי השקעות, לנהל את הכסף של כולנו בצורה מושכלת. בתחום המסחר המקוון, נתונים מאפשרים להציג המלצות מדויקות ולהגביר מחירות. וגם בתחום השירותים, נתונים מסייעים לקבל שירותים טובים יותר, ואני אשכרה מתכוון לשירותים. אז המונח החם בתחום הוא ביג דאטה. עכשיו, ביג דאטה הוא מונח מטעה, כי כולם אומרים אותו, ואף אחד לא כך יודע מה עומד מאחורי זה. זה קצת כמו להגיד בלוקצ'יין, חציל בלדי, בני גנץ, או כמו שאמר על זה פעם איש חכם. You keep using that word. I don't think it means what you think it means. אז ביג דאטה מתאפיין בשלושת ה-V's, the three V's. Volume, Velocity, Variety. וכיוון שאנחנו פה בכנס בארץ, באוניברסיטה בישראל, למרות שלא כל האוניברסיטאות בארץ חושבות ככה, ראוי שנדבר בעברית. המונח בעברית הוא נתוני עתק, לפי האקדמיה ללשון עברית. וניסיתי לתרגם את שלושת הוויזה האלה לעברית, יצא לי שלושה ממים. קודם כל מלא נתונים שנאספים כל הזמן. יש לנו דאטה בכמויות מטורפות. שנית, מהירות שבה הדאטה נאסף כל הזמן, באופן שוטף, זה לא מפסיק. ושלישית, מגוון של נתונים מכל מיני סוגים. נתוני פעילות באתרים, הודעות וואטסאפ, תמונות, טוויטים, פייסבוק וכדומה. וכשאנחנו מדברים על הוראה באקדמיה, הנה אנחנו מגיעים לזה, נוסף גם המם הרביעי של מרצים באקדמיה. מה אכפת לי? ובכל זאת הוראה באוניברסיטה היא תמיד, או כמעט תמיד, מבוססת נתונים. רק שלא תמיד הנתונים האלה רלוונטיים. מצד אחד מרצים יודעים להגיד על בסיס נתונים שהם רואים בשטח, מי מהתלמידים מבין כל מילה ממה שהם אומרים, מי מהתלמידים מבין שהוא לא מבין, אבל בזמן שיעור קצת קשה לשנות את מהלך העניינים. מצד שני, מטלות ובחינות הם בסיס נהדר לקבלת נתונים על מה שמתרחש בלמידה, אבל אני צריך להגיש ציונים על בחינה שבועיים אחרי שהיא מתקיימת, ועל עבודה סמינריונית שלושה חודשים אחרי שמגישים אותה, ובחלוף הזמן הזה אתם יודעים איפה הסטודנטים, ובחלוף הזמן הזה אתם יודעים איפה המרצים. לא, סליחה, פה, כמובן. סליחה. אז מה אפשר לעשות אחרת, ואיך להשתמש בנתונים האלה? בוא נזכור שהרבה מהנתונים שממילא מתרחשים באינטראקציה בין הסטודנט לקורס והסטודנט לאוניברסיטה, נאספים באופן אוטומטי כל הזמן. הרשמה לתוכניות לימודים, הרשמה לקורסים, ציונים על מטלות, ציונים בקורסים, כניסות לאתרים, אפילו שאילת ספרים מהספריות. ברמת האוניברסיטה או היחידות האקדמיות, הנתונים האלה משמשים בהרבה מקרים לחיזוי נשירה מלימודים, זה מאוד פופולרי. אבל אני רוצה להתרכז בכמה דוגמאות שמדברות על מרצים ממש. אז למשל, בקליפורניה סטייט יוניברסיטי בצ'יקו, מצאו שפעילות בסביבת הלמידה המקוונת של הקורס, כמו המודל שלנו, מתואמת חיובית עם הישגים בקורס,
יותר מציוני עבר ומנתונים דמוגרפיים. אז באוניברסיטת מרילנד, במרילנד, לקחו את זה עוד צעד אחד קדימה, ופיתחו כלי שמאפשר לסטודנטים לראות את מידת הפעילות שלהם בהשוואה לסטודנטים אחרים בקורס. ובאופן מפתיע או שלא, הדבר הגדיל את הפעילות בקורס ושיפר את הציונים שלהם. בנוטינגהם טרנט, באנגליה, הוסיפו גם חיווי למרצים על היעדר פעילות מקוונת של הסטודנטים, ועודדו את המרצים לדבר עם הסטודנטים האלה, הנהדרים, אין בעיה. ובאופן לא מפתיע, הדבר שיפר את היחסים בין הסטודנטים למרצים ובין הסטודנטים לאוניברסיטה, וכתוצאה מזה גם שיפר את ההישגים שלהם. אצלנו אגב, באתר הרשמי של האוניברסיטה, מאוד מתגאים בסטודנטים שנהדרים מהלימודים. זו תמונה מאתר הרשמי של האוניברסיטה. אז אולי כדאי גם אצלנו לעודד את המרצים ללכת לדבר איתם. דוגמה אחרונה באוניברסיטת וולונגונג, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, באוסטרליה, פיתחו כלי שמאפשר למרצים לראות מה קורה בדיונים המקוונים באתר הקורס, ככה שכל מרצה יכול לדעת מה עושה כל תלמיד במהלך הדיונים, וישארו רק בנפשכם שאתם יכולים באולם הרצאות לדעת בדיוק מי מהסטודנטים האלה לא בפייסבוק הרגע. היכולת הזו להבין את תהליכי הלמידה חשובה כמובן בפרט בקורסי מוק גדולים, ששם האינטראקציה של המרצים עם הסטודנטים מינימלית. מתי הם נושרים מהקורס, לאיזה חלקים הם חוזרים, איזה וידאו הם צופים, איזה קטעים בוידאו הם צופים בהם שוב, זה שאלות שללא נתונים קשה לענות עליהם. בהקשר הזה חשוב להגיד שהדשא שלנו ירוק לא פחות מזה של השכנים, וכאן בקמפוס מתבצע הרבה מאוד מחקר בתחום הזה, בעיקר ביחידה ללמידה מקוונת וירטואל טאו ובבית ספר לחינוך. ועוד חשוב להדגיש שהנושא הזה כרוך בסוגיות אתיות וחוקיות מאוד מהותיות ומאוד מורכבות, רק שנגמר לי הזמן. אם היו לי עוד כמה שעות הייתי הולך לקרוא את תנאי השימוש ומביא מישהו מהפקולטה למשפטים שיסביר לי אותם, אבל אין לנו זמן. לסיכום, גם כאן מה שיעזור לנו לקדם את הנושא הוא לשלב את כל הכוחות בקמפוס, הנהלה, אדמיניסטרציה, מרצים, סטודנטים, אנשים טכניים, ורק ככה נוכל לקדם הוראה ולמידה נתמכות נתונים, ותזכרו שאנחנו מדברים על הרבה נתונים, ולכן אם השתכנעתם, כל מה שנותר לכם זה להנהן, כלומר, להאמין בלמידה והוראה נתמכות הרבה נתונים. תודה רבה.